רבנו הקדוש ייחד שני עדים ואמר בפניהם שמי שיבוא אליו ויאמר 10 מזמורי תהילים אלו וייתן פרוטה לצדקה, אפילו אם עצמו עוונותיו, הוא יתקן לו את הנשמה. לכו נרנן על אדוני, נריע לצור ישראל, נקדמה פניו בתודה, בזנירות נריע לו. כי אל גדול אדוני, הוא מלך גדול על כל אלוהים. הרי אני מזמר את פי להודות ולהלל ולשבח את בורי, לשם יחוד קודשה בריחו ושכינתה בתחילו חימו. על ידי האור תמיר ונעלך בשם כל ישראל. הרני מקשר עצמי במיועת 10 מזמורי תהילים אלו לכל הצדיקים אמיתים שבדורנו, לכל הצדיקים אמיתים תוכני עפה קדושים אשר בארץ המה, ובפרט לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם נחנו והמקור חוכמה. Fly.
כל בית ישראל הנתונים בצרה, בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה. המלך מרחם מרחם עליהם ויוציא מצרה לרווחם ומאפל עליהם מי שיבודים